בואו תיכנסו אלינו לרחבה, כל הצועדים, כל הכבוד לכם, תצעדו פנימה לתוך הרחבה ותתאמו בקהל. אנחנו החיילים של מדינת ישראל, הדמוקרטית, הליברלית והחופשית. עוברים לו את הכל, איתו הטרללה, סיכמנו את העניין, לפרק את הממשלה, טוב וטוב שהתעורר רפורמה משפטית, מי יושיע את עמי בפרסה עולמית. עוברים לו את הכל, לאשתו הטרללה, סיכמנו את העניין, לפרק את הממשלה, טוב והתעורר רפורמה משפטית. שבוע טוב לכל חיילי הדמוקרטיה הישראלית. תענוג לראות אתכם ולהיות שייך לעם הזה ולמגזר הזה שדואג למדינה שלנו שתמשיך להיות דמוקרטית וליברלית. כל המפגינים פה מתכוונים להתממשק לאורך הכביש כדי שיראו אותנו וישמעו אותנו, שומעים אותנו בכל מקום. כל הכבוד לסבתות הדמוקרטיות שנמצאות פה. לוחמי ולוחמות הדמוקרטיה, שבוע טוב לכל מי שהגיעו אלינו מרחוק ומקרוב. שבוע טוב קריית ביאליק, קריית מוצקין, קריית ים, קריית אתא, קריית חיים, קריית שמואל. שבוע טוב גרי, שבוע טוב מוני, שבוע טוב לכפר ביאליק, מצפה עדי, שבוע טוב לקיבוצים, אפק, רמת יוחנן, אושה, כפר מכבי, יגור, כפר מסרים, עדן אפרת. שבוע טוב לכולם. כמו בכל שבוע אנחנו מסונכרנים עם יותר מ-150 מוקדי מחאה ברחבי הארץ שכוללים מאות אלפי מפגינים שקוראים לוחמי ולוחמות הדמוקרטיה, אולי לא תאמינו לי, אבל אנחנו נמצאים כבר יחד בשבוע ה-28 של מחאת הקריות ביישובי הסביבה. 28 צל"שים. 28 צל"שים לכל אחד ואחת מכם. אז תרימו לעצמכם, מגיע לכל אחת ואחת מכם כבוד ענק על ההתמדה.
אחד, ביחד ננצח. תרימו גם לכל המתנדבים שלנו שבאים לפה שבוע אחרי שבוע, בת שבע, ענבל, רומי, מור, וכמובן שיר שהולכת להביא פה היום את והזמן גם להגיד תודה לצמד זמרי הבית שלנו, אבי צורקי מקריית מוצקין ויגאל הופמן מכפר ביאליק. השבוע אני רואה מולי כאן ובעוד 150 עובדים המונים שלא מתעייפים, רבים מאוד שנפרדים מדי מוצ"ש מהקורסה ומצטרפים אלינו. אתם קהל יקר, יחד עם מאות אלפי המפגינים בכל רחבי הארץ, מהווים את החומה בצורה שמגינה על עצמאות בית המשפט הישראלי. אתם אלה שמציבים סימן קריאה אדום ובולט מול ממשלת המטורלים של נתניהו, שנראית כמו טייס שסגר את הקוקפיט ונחוש בדעתו להתרסק אל תוכה. אבל אנחנו יודעים בוודאות שהם מפחדים. כבר עכשיו מחשב הליכוד, או לפחות כמה מחברי הכנסת שלו, את דרכם מחדש. הם חושבים 4 פעמים כיצד ואם בכלל להעביר את חוק הגיוס המלא מלא, סליחה, חוק ההשתמטות הלאומית. בושה, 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 אין בושה. הם שוקלים את הצעת הנשיא למשוך את תיקון חוק יסוד השפיטה שעוסק בביטול עילת הסבירות ולרכך את החוק לפני שהוא מגיע לבג"ץ. ונעודד את חבר הכנסת הראשון של הליכוד, מר יולי אדלשטיין, שאמר בקולו, ועכשיו מטעמים איתי מה עולה להצבעה, ואם לא, כנראה שיצטרכו להסתדר בלעדיי. אמיץ! המחאה הארצית החלה עם כוונת ממשלת המשתמטים לעקר ולנתץ את בית המשפט הישראלי. אבל ככל שעובר הזמן אנחנו מבינים שבכוונתם לנתץ את כל מדינת ישראל על ערכיה הדמוקרטיים והליברליים, ואנחנו לא ניתן, לא ניתן, לא ניתן, לא ניתן, לא ניתן. לא ניתן. אנחנו תושבי הקריות, יחד עם שאר מאות אלפי המפגינים ברחבי הארץ, עוצרים במחאתנו הערכית והלא אלימה את המשך הטרלול הלאומי. ואנחנו מכאן מפנים בגלוי אצבע מאשימה אל הממשלה הרעה הזאת, שנקראת בטעות ימין ימין, שאחראית בצורה ישירה על גל הפיגועים הנורא ברחבי יהודה ושומרון, שאחראית במישרין על גל הרציחות בחברה הערבית, שפועלת להכפשת הערך העליון של מדינת ישראל. מפקדי צה"ל וחייליו שיש לי הכבוד להימנות עמהם. רק השבוע אחראית הממשלה הרעה הזאת
הזאת על חלוקה מעוותת של תלושי מזון שנועדה להנציח עוני, דלות, בורות ובערות של רבבות משפחות במדינת ישראל במקום להעניק להם דרכים לרכישת ידע והשכלה. שנותנת לגיטימציה למרחב הציבורי ושולחת את בנותינו ונכדותינו לשבת מאחורי האוטובוס ולהתכסות שם. הממשלה הרעה הזאת שוקלת לתת פטור מוחלט ומלא משוויון בנטל לעשרות אלפי חרדים שתרומתם לתוצר הלאומי הגולמי של המדינה שווה לאפס, ולכן אנחנו העם, אנחנו המעמד היצרני בנושא הנטל, סיימנו להיות המשיחיים, הבטלנים ושאר ההזויים. אלה תכננו מהפכה שקטה ומהירה, אך לא שיערו מי עומד מולם כחומה בצורה. תנו לעצמכם בכפיים בזמור. אנחנו נמצאים היום בפתחה של שנת הלימודים שבכלל לא בטוח שהולכת להיפתח. הממשלה הזאת מצאה כספים קואליציוניים כדי לחלק אותם לכל השותפות הקואליציוניות שלה, אבל היא לא מוצאת כספים לחינוך ממלכתי, היא לא מוצאת כספים לחינוך ליברלי, היא לא מוצאת כספים לילדים עם צרכים מיוחדים. בושה! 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 אנחנו נפגשים פה כל שבוע, כבר חצי שנה, והממשלה הזאת שמתנגדת לאזרחים שלה אין לה שום לגיטימציה להמשיך. לכן אנחנו חייבים להפיל את הממשלה הזאת. לכן אנחנו חייבים להתחיל להפיל לחץ אישי על שרי הממשלה. אני מזמין אתכם להצטרף אלינו להפגנה מול הבית של שיקלי, שהמשכנים שלו אומרים לו כל שבוע מה הם אומרים לו. ובשבוע הקרוב שר החינוך הכושל הולך להגיע לקריית מוצקין ביום רביעי, ואני מזמין אתכם, אנחנו נשלח פרטים בקבוצה, ואני מזמין את כולכם לבוא ולהגיד לו מה אתם חושבים עליו. כולנו באזור חיפה מכירים ברמה אישית את האתגרים הסביבתיים של אזור חיפה. אזור חיפה אזור שסובל מעודף זיהום אוויר ומים. אזור חיפה זה אזור שסובל מעודף תחלואה בסרטן ועודף תחלואה באסתמה. ועדיין שרת הסביבה סילמן לא מוצאת זמן להתעסק בחיפה, היא מוצאת זמן להתעסק בהפרדה מגדרית בפארקים הלאומיים. בושה! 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 כאשר השרה סילמן מגיעה לאזור חיפה היא מתעסקת בעיקר בחלוקת ג'ובים לפעילים שלה. זה כל הפעילות של משרד להגנת הסביבה באזור חיפה. אני גאה להזמין את הדוברת הראשונה שלנו לערב הזה, מאיה יעקב. מאיה אקטיביסטית סביבתית, בעבר היא הייתה מנכ"לית עמותת צלול להגנת המים והנחלים בישראל. מכירה היטב את אתגרי הסביבה, את האתגרים של מפרץ חיפה, חופי שהים שלנו בנחלים. מאיה, בבקשה.
למעלה מ10 שנים שאני מעורבת בהובלה של כמה מגדולי המאבקים הסביבתיים בישראל. פה בעכו לא רחוק הובלנו את המאבק להפסקת זיהום הים בכספית מהמפעל הנטוש של תעשיות פטרוכימיות. באתי לספר לכם, ובמקרה שלכם צריך להזכיר לכם, כי אתם כבר יודעים שבלי דמוקרטיה אין סביבה. ישראל נמצאת בצומת היסטורי. הארץ משנה את פניה ותוכניות פיתוח גרועות שמקודמות בים וביבשה ישפיעו על החיים שלנו היום לתמיד. הזיזו אותי, אבל לא הזיזו אותי. בלי בית משפט חזק, בלי שידור ציבורי עצמאי ובלי ארגונים אזרחיים לא יהיה מי שיגן עליכם ועלינו, על כולנו, מפני שורה ארוכה של סיכונים שהורגים אותנו והורסים את המדינה היפה שלנו. אלה הכלים הבסיסיים של היה לי הכבוד להוביל את המאבק לסגירת מכל האמוניה בחיפה, מההישגים הסביבתיים החשובים בתולדות ישראל. סיכון זה קטסטרופלי למאות אלפי תושבי הצפון בגלל האינטרסים המסחריים של חיפה כימיקלים. בושה! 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 המאבק הממושך הוכרע בסוף בבג"ץ בזכות עתירה של עמותת צלול עם עיריית חיפה והדרישה ליישם את עקרון הזהירות המונעת. בלי בג"ץ עדיין היו 12,000 טון אמוניה לא ממוגנת במפרץ חיפה. באתי לספר לכם שבמקביל להפיכה המשטרית הממשלה מקדמת גם עכשיו במחשכים תקנות וחוקים שירעינו ויחריבו את חיינו ואת ארצנו בשביל כסף, כבוד וכוח למקורבים. בושה! בושה! הממשלה מעבירה D9 הרסני על החוק לשמירת אוויר נקי מחומרים מסרטניים. במקום לחזק את ההגנה על הבריאות שלנו מזיהום סביבתי, הממשלה מחלישה את הפיקוח וההרתעה על התעשיינים ועל העבריינים. במקום לפעול להתמודדות עם משבר האקלים, הממשלה לא עושה כלום. היא רק שולחת משלחת הכי גדולה לוועידת האקלים, יחסי ציבור בלבד בלי שום עשייה. בושה! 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 בימים אלה הממשלה מתכננת להרחיב את הכמויות של הנפט שמשנה את חיפה כימיקלים. קצא"א, חברת אשקלון, חברת הנפט המזהמת. למרות אזהרות מפני אסון אקולוגי וכלכלי, למרות שבמקרה של אסון זיהום נפט אי אפשר יהיה להתפיל את המים ויפגעו בביטחון המים של המדינה, למרות הזיהום המסוכן מאוד שיפגע בפרנסה של אלפי משפחות בהישרדות של העיר אילת ובחופי הים התיכון ואילת ושמורת האלמוגים הנדירה. בושה! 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 במקביל המדינה מרחיבה עוד קידוחי גז ונפט בים ויקומו עוד אסדות נפט לאורך החופים כמו ליגתן, אסדות גז ונפט, תוך הגדלת הסיכון לזיהומי אוויר בים בלי שיש ציוד חירום וצוותי חירום כדי להתמודד עם זיהום נפט במקרה ויקרה, וכל זה למטרות רווח ורווחים לתאגידי הנפט והגז. בושה! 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 ככל שישראל הולכת ומסתופפת, כך כולנו
ומחמירה. כבר היום, בעיקר פה באזור, אלפי אנשים חולים במחלות שאפשר למנוע אותן אם רק תהיה לנו סביבה נקייה. משפחות קורסות בנטל הכלכלי של עלויות הטיפול בחולים. מערכת הבריאות לא עומדת בעומס. לא רק האזרחים זקוקים לבג"ץ שיגן מעריצות השלטון, גם הסביבה והבריאות שלנו זקוקים לחומת מגן של יועצים משפטיים ובתי משפט חזקים. לא נוותר! לא נוותר! לא נוותר! באוקטובר התקיימו הבחירות לרשויות המקומיות. תתמודדו, תרוצו גם אתם לרשויות המקומיות אצלכם, תשפיעו מבפנים, ואם אתם לא מתמודדים, צאו להצביע. חשוב מאוד להצביע בבחירות המקומיות ולהצביע למועמדות והמועמדים ששומרים על הדמוקרטיה ושומרים על ישראל, ונרים את הראש, נגלה שישראל שלנו כבר לא יפה ולא פורחת, והיא מזוהמת וחולנית. ובשביל מה אנחנו נלחמים פה אם אין לנו ים ושטחים פתוחים ועצים ומרחבים? כל הדברים האלה שמקודמים עכשיו על ידי הממשלה בחסות המהפכה בלי ביקורת ציבורית מספקת. אני קוראת לכם, כל הנשים והגברים הנהדרים שכאן, שיוצאים לרחובות כבר 28 שבועות על ערכי החיים בישראל, אל תשכחו להילחם גם על החיים עצמם. תודה רבה. השבוע התפרסם גזר הדין שניתן באוסטרליה לפדופילית מלכה לייפר. אותה מלכה לייפר שהשר המורשע ליצמן ניסה למנוע את הסגרתה בכחש ומרמה. היה זה בית המשפט הישראלי שהוציא את ההחלטה מידיו של ליצמן והחליט להחזיר אותה לאוסטרליה, ותוך כדי כך גם הרשיע את הפושע ליצמן בעסקת טיעון. בושה! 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 להזכיר לכולנו, זה אותו בית משפט ישראלי שאנחנו נלחמים בתקופה זו על עצמאותו. אני שמח וגאה להזמין את הדוברת הבאה שלנו, עורכת הדין עירית רוזנבלום, מייסדת ארגון משפחה חדשה שמקדם את זכויות האדם, מייסד משפחה כברו ודורש שהחברה תהיה אחראית לדאוג לו ולסייע לו. עורכת הדין רוזנבלום היא דוברת רהוטה, מתמידה ונאמנה של המחאה נגד ההפיכה המשטרית, ומי שנאבקת כבר שנים נגד עריצות בתי הדין הרבניים. בבקשה.
אנחנו אנשים טובים, מנומסים, מחונכים ומכבדים. אתם אנשים טובים. לפני חודשיים עמדתי על הבמה המכובדת הזאת והזהרתי את עצמנו מפני מדינת הלכה, מדינה שהמציאה יהדות של עצמה, יהדות שלא כתובה בתורה, יהדות שמדירה נשים מהמרחב הציבורי ומהמרחב בכלל, יהדות שמשתלטת על השיח הציבורי, על מוסדות המדינה, על דתות אחרות ועמים אחרים. יהדות משיחיסטית, היסטרית, פוגענית, אלימה ופרועה. ההזויה הזאת ומדברת בשם כל מי שנמצא כאן הערב. אנחנו לא היהודיות והיהודים האלה, אנחנו מקימי החברה החדשה של יהודיות ויהודים אמיתיים, סובלנים, ליברליים, חפצי חיים, ונילחם על הערכים האלה עד טיפת דמנו האחרונה, כי אין לנו ארץ אחרת. אני בת להורים ניצולי שואה, דתיים, חרדים, שלא חינכו אותי ככה. פרצתי חומות וגבולות, הייתי קצינת הקשר הראשונה בצה"ל, מבלי להגיש בג"צים כדי להגיע. הקמתי ארגון חברתי משפיע ששינה את פני המשפחה. חשבתי שאני משהו מיוחד, כי היה מותר. קמנו ואנחנו דוהרות קדימה. אני קוראת לברי אזרחי. מעגל הכבוד בין בני אדם כולל נשים ומושתת על נשים. מי שלא מכבד אותנו כמו אישה מורדת, סרבנית, אישה מעוכבת, מעתה יש רק אישה משפיעה, אישה מנהיגה, אישה לוחמת. מה שהיה הוא לא מה שיהיה, ומה שהם מתכננים לא יקרה. התעוררנו.
רוזנבלום. לפני שנשמע את הדובר האחרון הערב, אנחנו ניקח את נחת הקלה עם הזמרים שלנו. להזכיר לכם, אחרי הדובר האחרון אנחנו שרים את התקווה על הכביש, כולם יתפרסו לאורך הכביש, ומיד אחרי זה אנחנו חוזרים לפה לחגיגה של ריקודי עם ישראלים. זמרים, קדימה. יש מפרץ לבן באופק מול ענן שחור כבד, כל שנבקש הוא יהי. ואם בחלונות הערב אור נרות אחד רואה, כל שנבקש הוא יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. אם המבשר עומד בדלת, תן מילה טובה מפיו, כל שנבקש לו יהי. אם נפשך למות שואלת מפריחה ומעשית, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. בתוך שכונה קטנה מוצלת בית קט עם גג גדול, כל שנבקש לו יהי. זה סוף הקיץ, סוף הדרך, תן להם לשוב הלום, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. הקול עמוק אני שומע, קול שופר וקול תופים, כל שנבקש לו יהי. לא תשמע בתוך כל אלה גם תפילה אחת מפי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. אני גאה להזמין לכאן את הדובר השלישי שלנו לערב הזה, עופר זק, פעיל באחים לנשק. בממשלה הזאת יש אנשים שקוראים לאחים לנשק בכל מיני שמות שלא נחזור להם פה, וראש הממשלה עדיין לא מצא זמן להתנער מהדברים האלה. בושה! בושה, בושה, בושה.
אבל אנחנו פה יודעים שאחים לנשק אלה האנשים שמחזיקים את כל מערך המילואים של צה"ל לטפל. אלה האנשים שהם עמוד השדרה של מדינת ישראל, ציונית, יהודית ודמוקרטית. היה שגריר מדינת ישראל באיטליה, היה מנכ"ל מכון הייצוא והיום הוא מנכ"ל חברת הרצוג אסטרטגיה ולוחם נחוש נגד ההפיכה המשטרית. עופר, בבקשה. קודם כל אני חושב שמגיע לחבורה הזאת לחיות כפיים אדירות. אתם מדהימים, אתם מדהימים. אחד שאני מכיר מאוד מוכשרת. אז ערב טוב לתושבי הקריות באזור, גאווה עצומה להיות כאן איתכם הערב, וגאווה גדולה שאתם כבר כמעט 8 חודשים יוצאים מדי שבוע, לעתים יותר מפעם אחת, לומר לממשלת ישראל ולעומד בראשה, מכירת החיסול נגמרה. ולא ניתן לחסל בשם ערכים חשוכים ותוך פגיעה ביסודות הדמוקרטיה את כל הטוב הזה שנבנה כאן במשך כל כך הרבה שנים. אני לא חושב שיש מישהו שצפה שכאשר יצאנו למאבק הזה אי שם בחורף שהוא יתעצם כל כך ויגיע גם לסוף הקיץ הלוהט הזה, אבל היום ברור לנו שהמאבק הזה יימשך כל עוד נידרש לכך. לא נוותר, לא נוותר, לא נוותר. שמי עופר זץ ואני אח לנשק ולא פחות אב ל3 ילדים שהם דור 5 בארץ ישראל. הבכורה קצינה בצה"ל שמתחילה את שנתה הרביעית בצבא, בן שמתגייס בקרוב לשירות קרבי, ועוד אחת צעירה שכולי תקווה שעד שהיא תבנית מונחת לפני נבחרי הציבור. עד לפני כמה שנים עבדתי בשירות הציבורי במגוון תפקידים, כולל בתפקידים בכירים שהאחרון בהם הוא שגריר ישראל באיטליה. רציתי לשתף אתכם בתחושה הזו של להיות נציג של מדינת ישראל בחו"ל באחת המדינות החשובות באירופה. ישראל נתפסת בעולם כפלא, לא פחות מזה. את ההצלחות של המדינה כסטארט-אפ ניישן אני לא צריך להסביר לכם, אולם יחד עם הפלא תמיד מגיעות שאלות. שאלות שנוגעות לסכסוך, שאלות שנוגעות למערכת היחסים בין הרוב החילוני והמיעוט הדתי, יחסי יהודים וערבים, והם תמיד מופתעים כאשר אתה מספר להם ש20% מתושבי ישראל אינם יהודים. ואז מגיע צה"ל, שירות חובה, תיאור הנוער האיכותי והאכפתי שמתנדב ומתגייס, שילוב נשים ביחידות לוחמות ועוד. החודשים האחרונים, מאז נבחרה ממשלת הימין על מלא, ממשלת סמוטריץ', בן גביר ושות', מדאיגים חברים מכל קצוות העולם שפונים ושואלים מה קורה אצלכם, איך יכול להיות שהפלא שכל כך אנחנו אוהבים ומוקירים הולך ומתפורר. והתשובה שלי, כמי שתמיד מרגיש שחייבים לייצג את הטוב כלפי חוץ, היא שמדינת ישראל תצא מהמשבר הזה חזקה יותר, מאוחדת יותר, ליברלית יותר, וזה בגלל מי שנמצא כאן היום ונמצא בעוד עשרות מוקדים בכל רחבי הארץ. הפגיעה המכוונת של שרי ממשלת ישראל בזכויות המיעוטים בישראל היא בושה גדולה. בושה, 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 בושה. זאת בושה ערכית ובושה מוסרית.
מוסרית, פגיעה שתהפוך אותנו למוקצים מחמת מיאוס בעולם הנאור, 225 חוקים שתכליתם הגדלת כוחה של הממשלה, צמצום הפרדת הרשויות, פגיעה בתקשורת והמשך הפגיעה בזכויות המיעוט וקבוצות נוספות נמצאים בצנרת. לא ניתן, לא ניתן, לא ניתן, לא ניתן, לא ניתן, לא ניתן. הפגיעה בערכי השוויון אל מול החוק והשוויון בנטל מביאים את המחלוקות הפנימיות שלנו לנקודת רתיחה מסוכנת שעשויה להגיע חס וחלילה אף לעימות פנימי ואלים. אבל הפגיעה בצה"ל, ליבו הפועם של הקונצנזוס והחומה בצורה שלנו במרחב העוין הזה, היא קשה מנשוא. שר ביטחון חלש ומסורס, אשר הסכים בעבור כיסא לחלוק את משרדו עם שר משיחי שמעדיף את מיליציות חווארה על צה"ל ומפקיר את חיילינו לבית הדין בהאג. זהו שר שמוכן לשרוף את המועדון בדרך אל מדינה כהניסטית וגזענית. בושה גדולה! בושה! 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 האחים והאחיות לנשק קוראים לשירות מילואים ושירות משמעותי במדינה דמוקרטית, אבל החקיקה והתוכניות להמשך לא התירו לנו ברירה. הצעדים הקשים שאנו נוקטים הם מבחינתנו הכרח. כואב לנו לאיים ועוד יותר מזה לעשות את זה. זהו כלי להשגת המטרה, שמירה על הדמוקרטיה ועל הלכידות של מדינת ישראל. חודש ספטמבר צפוי להיות אחד החודשים הקריטיים שידעה ישראל. מעל במה זו אני מבקש מכולכם לא לעצור, לתת גב לפיקוד צה"ל וכמובן לבית המשפט העליון אשר ידון בחוקי ההפיכה בשבועות הקרובים. הקולות ברחוב נשמעים היטב בחדרי המטה הכללי ובלשכות שופטי בית המשפט העליון, והקול שלנו חייב להישמע. דמוקרטיה! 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 אין לנו פריבילגיה לעצור כעת, ויותר מזה, אין לנו פריבילגיה לא להיות אופטימיים, משום שאנחנו בצד הנכון של ההיסטוריה. שבוע טוב לכולם. תודה רבה. תודה רבה עופר על כל העשייה שלך בנאום פה אצלנו היום. אני מבקש מכם להתפייס לאורך הכביש לשירת התקווה. אחרי התקווה אנחנו נמשיך עם המסורת החדשה שהתחלנו של ריקודי עם, עם רוני כרמלי לשעבר מרכיב כנהג אחד ועם מרכיב הוותיק יואב סידי. ובהמשך השבוע אני קורא לכם להצטרף למחאה מול שר החינוך הכושל יואב קיש ביום רביעי בקריית מוצקין ומול ביתו של שיקלי בחנה